שלום וברוכים הבאים לרטט פרויקט חלק ב'. בחלק זה נבצע ניסוי שמטרתו לבחון את תוצאות התיאוריה שקיבלנו בחלק א' של הפרויקטון. מערכת הניסוי שלנו בנויה משתי מטוטלות באורך R, אשר בקצותיהן מחוברות שני מסות שמשקלן M. בין המטוטלות מחובר קפיץ בעל קבוע קפיץ K. הקפיץ יושב על מחברים שהמרחק שלהם מצירי המטוטלות ניתן לשינוי ומוגדר להיות A1 ו-A2. המרחק בין צירי המטוטלות קבוע ואורכו D. בשביל למצוא את המודים של המערכת, הפעלנו על המערכת תנאי התחלה שונים וצילמנו את תגובת המערכת. תחילה, עוררנו את המודים הסימטרי והאנטי-סימטרי. לאחר מכן, עוררנו את שני המודים יחדיו. ולבסוף, חזרנו על הניסוי עם מיקומים שונים של המחברים, כאשר פעם אחת A1 שווה ל-A2 שווה ל-13 סנטימטר, ופעם אחת כאשר A1 שונה מ-A2. סך הכל צילמנו 9 סרטונים. כאשר העברנו את המערכת למצב בו A1 שונה מ-A2, המערכת כבר אינה סימטרית. בשביל לעורר את המוד הסימטרי בנפרד, השארנו את הקפיץ באורך בו הוא נמצא כאשר המערכת במנוחה. ובשביל לעורר את המוד האנטי-סימטרי, הסטנו את זווית המטוטלת ביחס לזוויות המנוחה שלהן באופן אנטי-סימטרי. בעזרת הקוד המוכן למעקב עצמים מתוך סרטון, הוצאנו את ערכי X כתלות בזמן מתוך כל הסרטונים שצולמו. הנחנו זוויות קטנות במערכת. אם כך, בשביל לקבל את זווית הסטייה ביחס לזווית המנוחה, אפשר להחסיר מערכי ה-X את ערך ה-X במצב המתמיד ולחלק באורך המטוטלת, שהוא. מהתיאוריה, אנו מקבלים את צורת המשוואה המתארת את תנועת המערכת עבור מוד יחיד. בשביל למצוא את קבועי הפונקציה, נעזרנו בכלי להתאמת עקומים לנקודות מידע. כאשר המערכת עוררה בשני מודים, אנו מצפים לראות סופרפוזיציה של תנועת שני המודים. על מנת להתאים עקום למידע, נעזרנו בנתונים שהוצאנו מכל מוד בנפרד לניחושים ההתחלתיים של ההתאמה. את המודים של תנועת המערכת מצאנו בעזרת יחס האמפליטודות של תנועת הזוויות. לכל מוד התאמנו את יחס האמפליטודות שלו, כאשר המוד הסימטרי הוא בעל התדירות האיטית יותר, והמוד האנטי-סימטרי הוא בעל התדירות המהירה יותר. בשביל לחשב את מקדמי הריסון, מצאנו את מטריצה גמא בעזרת חישובים אנליטיים במטלב. נציב במטריצה התאורטית את ערכי הקבועים שמצאנו בניסוי, ונחלץ את מקדמי הריסון Cθ ו-Cl. קיבלנו שהתדירויות מהניסוי הם באותו סדר גודל כמו אלה מהסימולציות התאורטיות. את ההבדלים ניתן להסביר על ידי קבועים לא נכונים, כגון קבוע הקפיץ או אורכו החופשי. למשל, השגיאה היחסית במקרה זה היא 11.8%, אך במקרים אחרים הגענו לשגיאות גדולות אף יותר, כאשר A1 שווה ל-A2 והם שווים ל-13 סנטימטר, הגענו לשגיאה של 30%. כמו בתיאוריה, בתוצאות שלנו מקדם הריסון המודלי של המוד עם התדירות המהירה יותר, שהוא האנטי-סימטרי, גבוה יותר. היינו מצפים אם כך לראות דעיכה של התנועה במוד השני לקראת סוף תנועת המערכת, אך ראינו שזה אינו קורה בניסוי. ניתן לראות כי המטוטלת הימנית ממש עוצרת. הסבר אפשרי לכך הוא חיכוך יבש לא זניח ולא סימטרי במערכת אשר לא תואם לתיאוריה. דבר אשר מסביר גם את השגיאה בין המודים שקיבלנו למודים סימטריים ואנטי-סימטריים מושלמים. לסיכום, בניסוי ראינו שניתן לתאר את תנועת המערכת בעזרת שני מודים, כמו בתיאוריה כיוון שהמערכת מורכבת משני דרגות חופש. למרות זאת, המודים שקיבלנו לא היו מוד סימטרי ומוד אנטי-סימטרי.
המסקנה היא שהמערכת שבדקנו אמנם דומה לתיאוריה, אך לא מתנהגת בצורה סימטרית. כמו כן, ראינו שהגדלת מרחק המחברים מהצירים מגדיל את תדירות המערכת, כמצופה לפי התיאוריה. ותודה על ההקשבה.